אורך ימים אשביעהו והראהו בשמעתי, אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צעורה, קבל רינת עמך סגבנו תארנו נורא, אנא גיבור דורשי חודיך כבבת שמרם, לרחם תארם רחמי צדקתך תמיד גומלם, חסין קדוש ברוב טובך נהל עדתך, יחיד גאה לעמך פלא זוכרי קדושתך, שבתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, עם עוונות תשמור יה אדוני מיעמוד, כי עמך סליחה למען תברא, קיוויתי אדוני קיווית נפשי ולדברו אוכלתי, נפשי לאדוני משומרים בבוקר שומרים בבוקר, יחל ישראל אל אדוני כי אם אדוני החסד והרבה עמו פדות והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. בצלאל שלי, אהוב ליבי, גיבור של כולם, אני רוצה לבקש סליחה, אני אוהבת אותך, זה בלתי נשמע. כתוב במשנה, היה אדם מברך על הרע כשם שמברך על הטובה. אני מודה לבורא עולם שזכיתי לנשמה טהורה כשלך. אתה אדם מדהים ואהוב, ואני יכולת נתינה עצומה, ועל זה תהי נפילתך בקרב. יכולת לבחור כל תפקיד שרק תרצה, שביקשתי ממך לא לחזור לעזה. כי די, נלחמת מספיק. הרמת את תרומתך. הסתכלת עליי ואמרת לי, כי זה מה שאני רוצה. ככה, נחוש והחלטי. נתת את חייך למדינה, ואני מקווה שהמדינה תהיה ראויה לך. אני לא יכולה לשכבך בשלום. יתגדל ויתקדש שמי רבה, עמד ורגות והמליך מלכותיו וסמכות וקרב משיחה, נכון ובכל בית ישראל והגדול בזמן קורי ואמרו אמן. שמי אדם ריח לעולם ולעולם היה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלמנו שמי ותשועה ואלו מכל ברכתו שרתו להתברכתו ונחמתו ותעמירון בעולמו ואמרו אמן. יהיה שלום הרבה מן שמיו אחרינו וסעורו ותשועה ונחמו ושזכו ופרו עולם כולו וסליחה בחטאו וגם רחמי סלע לנו כל עמי ישראל ואמרו אמן. ועושה שלום ואמר וזבח אמר לעשה שלום עלינו ועל כל עמי ישראל ואמרו אמן.